אנחנו לא נצליח לעבור דרך הקיר, כי הוא מנסה. הוא מבחינתו הוא לא תעבור את הקיר, הוא לא יכול לעבור דרך הקיר, זה לא יותר טוב. הרעיון הוא שברגע שברור לאדם שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר, פה בדיוק נגמר הסבל שלו מכך שהוא לא יכול לעבור דרך הקיר. אוקיי, הרעיון הוא שבאדם צריך להסתכל על הדברים בדיוק כפי מה שהם. ומילת המפתח זה אמת. אם ניקח את כל זה ונסתת לתלמידים כמה טיפים, טיפים שקשורים להתנהלות שלהם בכיתה, לקשר שלהם עם חברים, לקשר שלהם אפילו עם בני משפחה שלהם, טיפים שקשורים למוטיבציה, מה אפשר לומר? העניין הוא שצריך תמיד להסתכל על דברים בפרספקטיבה רחבה. צריך להסתכל על דברים בפרספקטיבה רחבה, וצריך לנסות לגרום לילד להסתכל על החיים בפרספקטיבה רחבה. אוקיי, החיים מצד אחד זה בית כלא. בית כלא, עובדים פה קשה. רוב היום עובדים, כשלא ישנים אז עובדים, ומדי פעם גם קצת נהנים. כאילו, החיים זה בית כלא. מצד שני, החיים גם כן טובים. אם אתה מסוגל להפיק על מה שאתה עושה, אז תמיד טוב לך. עכשיו, הרעיון הוא שהאדם לא נהנה מהחיים כי הוא לא מבין אותם. הוא לא מבין אותם ולא מבין את עצמו. עכשיו, המחנך הטוב הוא האדם שהצליח להבין, הצליח לגלות את היכולות שבו, ועל ידי זה מסתכל המציאות בעיניים ומרוצה ממנה. זה המחנך הטוב. עכשיו, אמרנו שכל מטרת הלימודים בכלל בבית ספר אמורה להיות עבור הילדים כחוויה לגילוי היכולות האישיות שלהם. זה לא בקטע של אתה חייב ללמוד, אתה חייב להצליח, זה בקטע של יש לך פה הזדמנות להכיר את עצמך באמצעות הנושא הזה והזה. יש לך פה הזדמנות ללמוד דבר חדש על עצמך באמצעות לימודי ההיסטוריה, אוקיי? באמצעות כל לימוד. איך בדיוק זה שאלה אחרת, אבל בעיקרון כל לימוד שבן אדם לומד אותו, זה אמור לעורר בו משהו במחשבה, שדרך זה הוא אמור להבין את עצמו יותר טוב, ובסופו של דבר הוא אמור גם להבין את עצמו יותר טוב. ואני רק אסביר בחצי משפט, נגיד שילד לומד היסטוריה, ומנתחים את התהליך ההיסטורי, באמצעות כך הוא מגיע לתובנה על העולם, ואז הוא רואה את ההשתקפות של הדבר הזה בו כאדם, ואז באמצעות זה הוא מבין את עצמו טוב יותר. זאת אומרת, בכל דבר בעולם, בכל תהליך בעולם, בכל דבר, ואדם אמור ללמוד על עצמו. עכשיו, כל הקונספט של הלימודים, בית ספר אמור להיות מקום שמלמדים אותך להיות מאושר. מלמדים אותך להיות מאושר. כמובן שמי שיכול ללמד את זה, זה מי שצליח להיות מאושר. אבל הרעיון הוא שילד אמור לגשת ללימודים מתוך חוויה שהוא כרגע מפתח את החשיבה שלו, את ההכרה שלו, את העולם, כדי שהוא יכיר את עצמו, כדי שהוא יהיה מאושר. זה לא סתם אתה מבלבלים לך את המוח בלימודים כאלה ואחרים. יש פה עניין מעבר, יש פה איזה תהליכים, איזה דברים ש... עכשיו, ברגע שאתה מחנך בגישה הזאת, אז הילד חווה את הלימודים אחרת. וכשהוא חווה את הלימודים אחרת, אז ממילא זה משפיע גם על שאר החיים שלו. עכשיו, ביטחון עצמי ילד לא צריך, אוקיי? כי באמת מצד האמת לא צריך ביטחון עצמי בכלל. מי שרוצה שיהיה ביטחון עצמי, פשוט שיוותר על הרעיון לביטחון עצמי, ושיבין שאין דבר כזה ביטחון עצמי, פשוט צריך לבדוק, אני יכול או לא יכול, בזה נגמר הדיון. הרעיון הוא איך לגרום לילד להתנהג יותר איכותי, ואיך לגרום לו לבטא את עצמו, איך לגרום לו להכיר את עצמו, איך לגרום לו להיות שמח. איך לא לדכא את חדוות הנעורים שלו, זה הרעיון, והחשיבה היא פה כללית, החשיבה צריכה לבוא מפרספקטיבה של החיים, כדי שהם יהיו טובים, צריך להבין את המציאות, אוקיי? בעצם צריך להבין מה קורה, צריך להסתכל האמת בעיניים, להגיד אני יכול או לא יכול, זה טוב או לא טוב, לא לנסות לקמבן, אם זה טוב זה טוב, לא טוב לא טוב, לא לנסות לזלזל, כי אם זה לא טוב תגיד זה לא טוב ותשלים מזה. אבל אל תגיד זה, אבל אם זה לא טוב, אל תנסה לקמבל להגיד שזה טוב, אז אתה יוצר שקר ויוצר קונפליקט. עכשיו, הרעיון הוא שצריך להסתכל לאמת בעיניים, והלימודים אמורים לעודד את התלמיד לפתח, להרחיב את יכולת ההסתכלות שלו על העולם. עכשיו, ברגע שהילד, ברגע שהמחנך מסתכל על זה בצורה כזאת, וגם התלמיד מסתכל על הלימודים כאלה, זה חוויה לגילוי עצמי, כמו שבן אדם הולך עושה מדיטציה, אוקיי, והוא מגלה את עצמו. בעיקרון הלימודים בבית ספר אמורים להיות חוויה של גילוי עצמי, ואני לא מדבר על לימודי מדיטציה, אני מדבר על לימודי היסטוריה, לימודי אזרחות. מישהו שהוא מספיק חכם אמור להבין איך התהליך של הלימודי אזרחות, איך הדבר הזה, איך ממנו יכול ללמוד על עצמי משהו. לדוגמה,
נגיד שעכשיו בלימודי אזרחות, בן אדם לומד על המבנה הדמוקרטי. אוקיי, בן אדם צריך לשבת לחשוב איך אמור להיות שיעור באזרחות. אמורים, אוקיי, למדנו עכשיו מבנה הדמוקרטי הוא כזה וכזה. מה שאמורים לעשות, זה על כל דבר לנסות להבין מה השכל שעומד מאחוריו. לשאול, אוקיי, למה מבנה הדמוקרטי הוא כזה? בגלל שהתפיסת המציאות היא כזאת וכזאת. אוקיי, עכשיו בוא ננסה לחשוב מה זה אומר לגבינו כבני אדם, כאינדיבידואלי. נגיד בן אדם לומד היסטוריה לזה מלחמת עולם, עכשיו צריך לנתח. למה מלחמה זה התרחשה, מה עבר שם לאנשים בראש, למה לחשבו ככה ולחשבו ככה, ומה זה אומר לגבי? אפילו לגבי לימוד הדקדוק, אוקיי? בשפה יש ככה וככה. למה בשפה יש ככה וככה? למה הוא ככה? מה כל דבר מבטא? מה המשמעות של כל דבר? עוד פעם, בכל דבר צריך להתמקד באופן ספציפי, אבל בעיקרון, הרעיון הכללי הוא שבן אדם צריך מכל דבר ודבר ללמוד משהו לעצמו. בכל דבר ודבר. ואז הילד, כל מה שהוא יוצא לעשות זה לבוא לבית ספר. אם הילד, אם היה בית ספר כזה, אני הייתי הולך אליו. זאת אומרת, המזל הגדול זה שכל העולם זה בית ספר, אז לא צריך ללכת לבית ספר, כי כל העולם זה בית ספר. אבל בעיקרון, הבית ספר אמור להיות המקום שבו נותנים לאנשים שכל איך לחיות יותר טוב. והשכל הזה בא באמצעות פיתוח החשיבה ובאמצעות דוגמאות מהעולם, ולכן לומדים את אירועי העולם. אבל כל הדברים שבעולם, זה לא כזה, זה לא מעניין אף אחד בעולם, כל שכן ילד, לא מעניין אותו מה קרה לפני 300 שנה באיזה מלחמת עולם. כאילו, אפילו אדם בוגר זה לא מעניין אותו. מה הסיכוי שילד שרוצה לשחק תופסת, שעניין אותו מה קרה לפני 300 שנה באיזה מלחמה, ושעוד אתה מבקש ממנו לזכור את השנה שזה קרה. כאילו, למה שזה יעניין אותו? כאילו, מאיזה סיבה? מה, כאילו, כמה טיפש הוא צריך להיות כדי להתעניין בזה? אלא מה? ש... בכל דבר יש משהו מעניין, בכל דבר יש משהו מעניין, ואם מצליחים להבין מה הדבר המעניין שיש באותו תהליך שקרה לפני 300 שנה, ואיך אנחנו יכולים ללמוד ממנו כיום, ולא רק איך אנחנו כחברה, כי הילד מצד האמת, ומה אכפת לו שאתה כחברה יכול ללמוד, איך הוא, כאינדיבידואל, יכול לראות את התהליך של המלחמה הזאת, את הקונפליקט שהיה שם, לראות את זה בתוכו, באמצעות זה שהוא שואל, למה הם חשבו ככה, ולמה חשבו ככה, ואיפה זה נמצא בי? והראו לנו שילד אמור להגיע לתובנות על עצמו ועל החיים באמצעות הלימודים, ואז יהיה לו את ה... לא רק את ההנאה מלראות דברים חדשים, אלא את ההנאה מלגלות דברים חדשים על העולם. זה הראו לנו. ובמילה זה כבר השפיע על כל שאר על כל שאר העניין. תודה רבה. אין בעד מה? אני מקווה שכל מורה יש לנו כך לא מעצום את לבו.